בשיעורים הקודמים חקרנו חפצים שונים שעשויים מחומרים, הכרנו תכונות של חומרים כמו צבע, צליל, ברק, שקיפות, ציפה וקשיות. למדנו שחומרי ניקיון, תרופות וחומרי ריסוס הם חומרים מסוכנים ושחשוב להשתמש בהם לפי הוראות הבטיחות. וגם עיינו מוצרים לפי חומרים שונים באמצעות אתר אופק. היום בשיעור נלמד את הנושא האחרון של הפרק, מחומר למוצר. על מה צריך לחשוב כשמייצרים מוצרים ואיך מתאימים את התכונות של החומרים בכלל. לאורך השיעור נעבור ב6 שלבים. 1. מזרן מאבן. למה משהו שבעבר נראה לנו הגיוני, היום הוא בכלל לא בא בחשבון. 2. בית לדגים. נצטרף לפיסטוק וחברו בניסיון למצוא את האקווריום המושלם. 3. כוס מפלסטיק או כוס מעץ. נזהה מוצרים דומים מחומרים שונים ונכתוב קצת במחברת. 4. מסע בעקבות המוצר המושלם. בשלב זה נצלול לעולמם המרתק של אנשי ההנדסה התעשייתית. 5. תכנון מוצר. נלמד איך לתכנן מוצר, להגדיר מה הצורך שלו ולבחור את החומרים המתאימים. 6. בניית מוצר. תבנו מוצר משל עצמכם. השלב האחרון והכי כיף שיש. בני האדם מייצרים המון מוצרים מחומרים שונים, ולשם כך הם נעזרים כל הזמן בתכונות של החומרים. הידע הזה עוזר להם לייצר מוצרים טובים, נוחים ושימושיים. בואו נתבונן רגע במוצרים הבאים ונקבע האם האדם היה עושה בהם שימוש או שדווקא לא. המיטה שעשויה מאבן למשל יכולה להזכיר לנו את התקופות בהם אנשים ישנו במערות. קר וקשה ובעיקר הוא נוח. מזרן מאבן הוא מוצר שלא נוכל להשתמש בו, כי הוא לא עונה על הצורך שלנו לבלות את השינה שלנו בנוחות מרבית. גם החולצה ממתכת. האם לדעתכם אפשר יהיה בכלל ללבוש אותה? המתכת היא חומר קשה, ולעומת זאת, בגדים צריכים להיות מחומרים בעלי מרקם רך וגמיש. אחרון חביב, גלגלי העץ. מישהו מכם רוכב על אופניים כאלה? זה לא נראה לי הגיוני לייצר מוצר כזה, כי הוא לא מתאים לצורך של הגלגל, להיות קפיצי וגמיש, לעומת העץ הקשה והיציב. בשלב זה נצפה בסרטון מתוך התוכנית רגע עם דודלי. הסרטון אומנם צבוע בצבעי שחור ולבן, אך הוא ממש יפה ושווה צפייה. נצפה בסרטון פעמיים, צפייה אחת בשביל ההנאה, וצפייה שנייה מבוקרת ושקולה יותר, מעיניים של מדענים אמיתיים. אז בואו נתחיל. דג. מה, מאיפה יש לך? קיבלתי מתנה, הוא חבר שלי, קוראים לו פלום פלום. אבל פיסטוק, הדג טוב כל הזמן צריך להיות במים, הוא ימות. מה? תשים אותו בתוך המים. אז תפתח לי את המים. טוב, רגע, תפתח. הנה. עכשיו טוב לו. תגיד לי רגע, אתה מבין בדגים, נכון? כן, למה? אתה חושב שהוא אוהב את זה ככה שהוא כל הזמן מתחת לברז? לא, זה מרגיל. דג רגיל כל הזמן משחוצים אותו בדלי. טוב. זהו, אתה רואה שהוא צוחק? הנה, שוחק חזה. פיסטוק, לאן אתה הולך? אני צריך את הדלי הזה. שים אותו בחזרה, כל נוזל פה. אז איך אני אקח את הדג שלי הביתה? אין בעיות. תכף אני אמצא לך משהו... הנה. משהו מצוין, קופסת קרטון. בוא נעביר אותו. איך אמרת שקוראים לו? פלום פלום, אתה יכול לקרוא לו פלופי. טוב, פלופי, אתה עובר דירה. פלופי, הנה. זהו. דג. כל המים זורקים. לא, זה לא טוב, צריך משהו אחר. אתה היית מסכים לגור בקופסת קרטון כזאת? שכל המים בשום זורקים? פנים ואופן לא. צריך משהו אחר. אין לו מים, תביא משהו. קופסה של פעם. איזה קור, איזה קור. תעביר אותו. הנה, קודם תביא מים, קצת. הנה, אני מביא. הנה. תעביר אותו. תביא מים. פלופי, אתה עובר דירה. הנה למים, הנה פלום. זהו. הנה. זהו. עכשיו זה מצוין. הנה, תיקח אותו. לא הייתי דג, פלום. לא. איפה הדג שלי? מה? נעלם לי הדג. מה פתאום נעלם? אני לא רואה אותו. בוא, לא ככה רואים, זה אי אפשר לראות, זה קופסה של פח. הנה מלמעלה, הנה הוא ישנו, איך אני דאגתי. הנה בריא ושלם, מה אתה רוצה? מה? תגיד לי רגע, אם היית דג, כן. היית מוכן לחיות בתוך הקופסת פח הזאת, להסתכל כל הזמן ככה מלמעלה, שאני לא אראה אותך?
לא, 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 זה מרגיז מאוד. צריך משהו אחר. צריך משהו שהמים לא יזלו, שהוא יהיה שקוף. שקוף זהו? שקוף, זהו. תגיד אתה, שקית ניילון. זהו, שקית ניילון. זה מצוין. סלופי, הנה. סלופי, כל הזמן עובר דירות, כל הזמן. תעביר אותו, תעביר אותו. תעביר אותו קודם קצת מים צריך, אני חושב, לא, נשים אותו כמה. לא, תשים מהר מים. ועכשיו מהר אני אשים לו מים. הנה, פלומפי, אל תדאג, אל תדאג. הנה, לא, אל תדאג, פלום. תגיד לי רגע, מה? אם היית דג, כן, והיית חי בתוך השקית ניילון הזאת, כן. זה לא היה מרגיז אותך? מה? זה שהבית כל הזמן ככה זז, והקירות מתקפלים, והוא כל הזמן מתכווץ והוא נמתח, זה לא היה מרגיז אותך? זה היה מאוד מרגיז אותי, אני לא הייתי מסכים. זה גם נוזל. נוזל, משהו אחר. משהו מהר אחר, תראה. משהו אחר שלא נוזל. אני סותם אותה עם האצבע, כן. שקוף שלא מתכווץ ולא נמתח. זה משהו... הנה, נתתי משהו מצוין. תעביר אותו. כן, קודם כל, קצת מים פה, כן. נוזל, אבל זה טוב, הנה אנחנו נעביר את המים. זהו, תעביר אותו. עכשיו אני אעביר אותו. פלומפי, אתה עובר. תחזיק. כן, בוא פלומפי, חמודי כזה. עכשיו נשים לו את המים. הנה ככה. הנה, לא, זה לא טוב. מה לא טוב? הנה, המים לא נוזלים? לא נוזלים. הדג יכול להסתכל עליך, אתה יכול להסתכל עליו. לא נמתח ולא מתכווץ. מצוין, אתה רואה שהוא מצוין. זה בית ממש מצוין לדג. אמרתי לך. זהו. אם הייתי דג, הייתי שמח לגור בבית כזה. גם אני. חבל שאני לא דג. לא הייתי דג, פלום, לא הייתי דג. אני מקווה שנהנתם. עכשיו אנחנו הולכים לצפות בסרטון שוב, אבל בלי קול, רק אני מדברת ואתם ממשיכים לצפות. שימו לב איך אנחנו נסתכל על הסרטון בעיניים יותר ביקורתיות. אז בואו נתחיל. בתחילת הסרטון, פיסטוק וחברו הקטן מחפשים בסך הכל בית מספיק טוב שיהיה נחמד לדג לגור בו. בהתחלה הם משתמשים בדלי, ואז בקופסת הקרטון. אבל היא לא מתאימה, כי הקרטון הוא לא אטום למים. לאחר מכן, הם מנסים להשתמש בקופסה שעשויה אמנם מחומר הפח. היא אטומה, אבל לא מספיק מתאימה ויזואלית. הם מרגישים שהדג חנוק ומנותק מהעולם. הם ממשיכים לחפש בית לדג, שבו יהיה לו נעים לשהות בו. רק אחרי הרבה ניסיונות של שימוש בחומרים שונים ותכונות שונות, הם סוף סוף מבינים שהתכונה שקיפות יכולה לשדרג את החיים של הדג, ולכן מחליטים לשים אותו בשקית ניילון שקופה. הניילון באמת שקוף, אבל יש לו גם תכונה של גמישות, והבית של הדג לא בדיוק נשאר יציב. לבסוף, אחרי שהם מגדירים בבירור אילו תכונות חשובות צריכות להיות במוצר שלהם, הם מגיעים בקלות לחומר המתאים. חומר לבית שעשוי מחומרים שקופים או אטומים שלא נוזלים, חזקים ויציבים. לבסוף מגלים שזה חומר הזכוכית. אקווריום מחומר הזכוכית. זה הפתרון שלהם. בסרט ראינו את צמד החברים בניסיון די ארוך למצוא בית שמתאים לדג. הבית לדג היה המוצר שהם רצו להשיג. לשם כך הם היו חייבים לנסות חומרים שונים עם תכונות שונות כדי לדעת מה החומר שיהיה להם הכי מתאים. את הטבלה הבאה עליכם לסרטט במחברת. היא מורכבת מ3 עמודות ותרכז עבורנו את מה שראינו בסרטון. בעמודה הראשונה נכתוב את כל החומרים בהם השתמשו החברים בסרטון. למשל, אקד מזכוכית. בעמודה השנייה נכתוב שמות של מוצרים שאפשר לבנות מכל אחד מהחומרים. למשל, מזכוכית אפשר לבנות חלון או עדשה למשקפיים. ובעמודה השלישית והאחרונה נכתוב תכונה אחת שהייתה מתאימה לבניית המוצר. למשל, אצל הזכוכית, הזכוכית התאימה בגלל שיש לה תכונה של שקיפות. שיהיה בהצלחה. כשאתם מסיימים את המשימה, אתם מוזמנים לצלם ולשלוח לי למייל שמופיע בתחילת הסרטון. אני מקווה שתהנו ותישארו במתח עד החלק הבא של הנושא שלנו,
מחומרים למוצרים.